שבוע טוב, שבוע טוב, בסימן טוב. אליהו הנביא, אליהו התשבי, אליהו הגלעדי, במהרה יבוא אלינו, המלך משיח בן דוד. ראשון לסיון נעינם, ולירושלים מבשרת כוס ישועות אשא ובשם אדוני אקרא אנא אדוני. אסליח דרכנו, אסליח לימודנו, אסליח פרנסתנו, אסליח קהילתנו, אסליח חזננו, אסליח קהילתנו, אסליח גבינו, אסליח חיילנו, אסליח כל ישראל. ושלח מאחורי מאחורי סלחה מכל מעשי ידינו, כנכתים ישראלך מתלמה יוסתקם אלוהי ישרו ליהודים היתה ושמחה וססון ניכר. וכתיבה ידה ונכון לרחב משכיל ואדוני עמו כן יאמנו תמיד, ונוח מסחן בעיני אדוני, ונוח מסחן בעיני אדוני, ונוח מסחן בעיני אדוני, כי נמסח עם שכל טוב בעיני אלוהים ואדם, ואלוהים נעשה חיינו ירושלנו. ואתם אתם מקים אדוני אלוהיכם חיים כולכם היום, אל אדוני עננו סבנו מרנה חיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם ולפי הגפר. ברוך אתה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא מעורי האל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המבדיל בין קודש לחול ובין לחושך ובין ישראל לעמים ובין יום השביעי לששת ימי המעשה. ברוך אתה אדוני המבדיל בין קודש לחול. אמן.